שלום, היום אני מארח את ליאור ג'ורנו. ליאור הוא צלם בוגר המכללה לצילום של קריית אונו. שלום ליאור. שלום. ליאור, רציתי לשאול אותך ראשית על היצירה שלך, היצירה שמוצגת בגלריה שלנו באתר. איך הגעת למקום הזה? מה ניסית לבטא? השראה? העבודה שלי היא עוסקת בחקר התיאטרון דרך עיני הצלם. זאת אומרת, העבודה היא נורא אישית. זאת אומרת, מה שאני ראיתי, היה לי תפאורה מול עיניי ואני הצבתי אותה לפי ראות עיניי. כמה זמן צילמת את ה... היית בקרבת ה... צילמתי גם שנתיים, רק העבודה הנוכחית היא עוסקת בקבוצת התיאטרון הזאת שעלתה לפסטיבל אקו, ושם הייתי גם 3 ימים. ניסיתי באמת לבדוק את ה... לראות איפה עובר הגבול, אם קיים גבול בכלל, בין המציאות, בין הדמויות שאני רואה במציאות לבין הבמה או התיאטרון עצמו, עד כמה זה קרוב, עד כמה... עד כמה זה אמיתי מה שאני רואה. למה דווקא בחרת בצילום שהוא שחור לבן ביחס לצבע? אני אישית רואה... דרך העיניים שלי אני רואה הכל שחור לבן. זאת אומרת, אני בוחר את הפריים שאני אוחז את המצלמה, אני רואה שחור לבן את מה שנראה לי. הדמויות שם נראות, הצגה עצמה כאילו התרחשה לפני 40-50 שנה מבחינת תלבושות, מבחינת... השפה, כך הלבשתי איזה תלבושת של השחור לבן. תגיד, תמיד ידעת שתהיה צלם? זאת אומרת, מגיל מאוד צעיר, שתלך ללמוד צילום או... עסקתי באומנות, לא דווקא צילום, כאילו, מוזיקה בעיקר. צילום היה תחביב שפחדתי תמיד ללכת ללמוד את זה. שלא יפגע במה שאני רואה ולא יעלף לי את המוח. אבל הלימודים כן עזרו לי, ותמיד ידעתי שאני אעסוק באומנות כלשהי. איך אתה הגעת למקום הזה? זאת אומרת, מה בעבר שלך, בילדות, הביא אותך למקום שאתה נמצא בו, בדרך שאתה רואה את הדברים היום? אם אתה יכול לפחות את ה... מה זאת אומרת? כאילו, למשל, התרבות שממנה באת, החינוך שקיבלת מההורים שלך, איזה אלמנטים משם לקחת מהמקומות האלה בשביל להגיע היום ליצירה, למקום שאתה... גדלתי בעיירה קטנה. את רוב ה... את מי שאני... יש לי עוד 3 אחים מעליי, אז אני... כל אחד לקחתי משהו. לא במודע, אלא... אני מין אוסף פסיפס כזה של המשפחה שלי. אין לי... אני די מפוזר בדעת וב... אז זה כאילו, זה הביא אותך... זה הביא אותי ליצור אומנות, כי לא היה לי... כי... ההשפעה שלי כאילו היא העולם, היא האנשים שאני רואה סביבי, האנשים שאני מדבר איתם, הריח שאני מריח, הצבעים שאני רואה, והמוזיקה שאני שומע. בתור ישראלי, בתור צלם ישראלי, שעוסק בנושאים שהם אוניברסליים, אתה חושב שאתה... יש לך איזושהי ייחודיות או איזשהו מאפיין שהוא שונה מצלמים שהם
שהם באים ממקומות אחרים בעולם? יש לזה השפעה על היצירה שלך, הישראליות? יופי. אני חושב שכל אומן הוא מביא, המקום משפיע על האדם. אני חושב שאם לא במודע, אז בתת מודע המקום כן משפיע עליי. מבחינת העיבוד שאני עושה לתמונות. כמובן אפשר לספר המון דברים על, על, על יצירת אומנות שעומדת מולך. ההשפעה הישראלית שלי על התמונות, אני לא רואה אותה, אבל אני מאמין שהיא קיימת, כי יצרתי פה. ואיפה היית רוצה להיות עוד 10 שנים, 20 שנה יותר בתחום הצילומי, אומנותי, תיעודי, או איך היית רואה את עצמך מתפתח? שאלה קשה. כן, שאלה קשה. אני כאדם אוהב לעסוק בהרבה דברים וללמוד מהרבה דברים, אז כרגע אני לא... לא מקוון לתחום, לסוג מסוים של צילום, אלא כי מה שאני רואה בעיניים הוא יכול גם תיעודי וגם להפוך כל פריים לאומנות, ליצירת אומנות. אני לא כל כך יודע איפה, אבל... יופי, אז תודה רבה ליאור.